הביטו לאור ולחלת, אם תרצו איך לזון, הציונות הדתית, הרגליים. אני מאוד אוהבת לשיר ואני מאוד אוהבת להופיע. כאן תורה ומדע מצטרפים בחיבור, מחודש וחדש יוצרי צמד, כאן יש ארץ אימה ויחיד בציבור. אני מאוד שמחה שאני במקהלת בית הספר, כיף לי מאוד, נעים לי מאוד. חמד הוא כמו משפחה, עם חום וחיבוק ועם דלת פתוחה. בית ספר שדה חמד רואה לנגד עיניו לפתח את תחושת השייכות בקרב התלמידים, להעצים את התלמידים, לחזק את התחושה של הנראות של התלמיד, ולשם כך הקמנו את המקהלה, שנותנת ביטוי לכל אחת ואחת מתלמידותינו, ונותנת לה תחושה של משמעות ותחושה של שייכות בקרב בית הספר. כבר שנתיים אני במקהלה, ואני מאוד מאוד אוהבת במקהלה לשיר, וגם אני אוהבת להופיע בטקסים. אם כיסו את חזון הציונות הדתית, הרגליים יובילו לחמד. אני מאוד נהנית לעבוד עם הבנות של שדה חמד, איכשהו יוצא שבאמת רוב הבנות כאן מאוד מוכשרות, בעלות קול יפה, שמיעה מעולה. לשיר זה דבר כיף, זה כיף. החלק שאני הכי אוהבת במקהלה זה לעבוד ב... שני קולות, והשנה אפילו הגענו לשלושה קולות בשיר שאיתו אנחנו מופיעים בכנס הקרוב. אני מאוד אוהבת את ההופעות במקהלה, במיוחד כשמוחאים כפיים בסוף.